פיוט מהרב דוד מנחם שבא מירושלים להשמיע לנו מזיו תורתו ומזיו שירתו, פיוט שכתב רבי אברהם בן מוסה. הוא מתאר את מתן תורה, מתאר את הר סיני. נרדי נתן ריחו, מלך במסיבו, יום עשה אדוני, נגיל ונשמח בו. בכבוד כבוד הרב רבי דוד מנחם. טוב, פשוט כבוד הרבנים. You'll be